Shabbat Shalom, nous commençons l'office à la page 74. Adon Olam Asher Mala B'terem Kol Yetzir Nivra Le'et Nasa B'chefso Kol Azai Meder Shemo Nikra Ve'achare Kichlot HaKol Levado Yimloch Nora Ve'u Haya Ve'u Ove Ve'u Yeh Betifara Ve'u Echad Ve'en Sheni Le'am Shilalo Le'achbira Ve'li Reshit Ve'li Tachvit Ve'lo Ha'oz Ve'am Yisra Ve'u Eli Ve'chai Go'ali Ve'tzu Chevri Be'etz Hara Ve'u Nisi Umanos Li Menad Kosi Be'yom Ekra Be'yado Afkid Ruchi Letisha Ve'aira Ve'im Ruchi Gviati Adonai Elohim Eloah neshama shavite orai ata berata tzarta nefarta bi ואתה משמרה בקרבי ואתה עתידית למן החזיר רבי לעתיד לבוא כל זמן שם בקרבי מודה אני לפניך אדוני אלוהי ואלוהי ריבון כל המעשים אדון כל הנשמות ברוך אתה אדוני המחזיר נשמות לבגרים מתים ואי רצון מלפניך אדוני אלוהינו ואלוהינו שתרגילנו בתורתך ובכנזותיך ואל תביאנו לא לידי חטא ולא לידי עבירה ועוון ולא לידי ניסיון ולא לידי ביזיון ואל תשת בנו יסרה רע ורחיקנו מאדם רע ומחברה ודבקנו מסעתו ומעשים טובים וחופת יצרנו להשתעבד לך ותננו היום ופריום לכן ולחסר ורחמים בעיניך ובעיני כל ורואים ותגמלנו חסדים טובים ברוך אתה אדוני הגומל חסדים טובים לעמו ישראל יהי רצון מלפניך אדוני אלוהי ואלוהי שתצילני היום וליום מעזי פנים ומעזות פנים מאדם רע ומרעבך ומשכן רע ומפגע רע ומשטן משחית מדין קשה ומדין קשה בין שהוא ובין ברית ובין שאינו ובין ברית לעולם יהיה אדם ירא שמסתר ובגלוי ומודה על האמת ודובר אמת בלבבו ישכם ויאמר ריבון כל העולמים לא על צדקותינו אנחנו מפילים תחנו לפניך כי על רחמך הרבים מה אנחנו מחיינו מחסדנו מה צדקנו מה ישועתנו מה כוחנו מה גבורתנו מה נאמר לפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו הלו כל הגיבורים כאלה לפניך ואנשי השם כלא היו החמים כבלי עם אדם ונבונים כבלי השכל כי רוב מעשיהם טוב עמכם ולפניך ומטר אדם מן הבהמין אבל אנחנו עמך בני בריתך בני אברהם ואברהם שהשבתנו בהר המוריה זרע יצחק יחידו שגדל גב המזבח עדת יעקב בנך בכורך שמאהבתך שאהבת אותו משימתך ששמרת בו קראת את שמו ישראל לפיכך אנחנו חייבים להודות לך ולשברך ולפארך ולברר ולקדש ולתת שבח והודיה לשמך אשרנו מה טוב חלקנו ומה נעים גורלנו מה יפה ירושתנו אשרנו שאנחנו משקים ערבים ערב הבוקר ואומרים פעמיים בכל יום שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד
ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אתה הוא שלא נברא עולם, אתה הוא שנברא עולם, אתה הוא בעולם הזה ואתה הוא לעולם הבא, קדש את שמך. על מקדיש שמך וקדש את שמך בעולמך ושעותיך תרים ותגביה כארדנו. ברוך אתה אדוני המקדש שמו ברבים. Page 82. ברוך שאמר והיה עולם, ברוך הוא ברוך עושה וראשית, ברוך אומר ועושה, ברוך גוזר ומקיים, ברוך מרחם על הארץ, ברוך מרחם על הבריות, ברוך משלם שכר טוב לרעיו, ברוך חי וקיים לנצח, ברוך פודה ומציל, ברוך שמו, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, האל האב הרחמן, המהולל בפי עמו, משובח ומפואר בלשון חסידיו ועבדיו, ובשירי דוד עבדך, נהללך אדוני אלוהינו, בשבחות ובזמירות, נגדלך ונשברך, ונזכיר שמך, ונמירך מלכנו אלוהינו יחיד חיי העולמים, מלך משובח ומפואר ידיעת שם הגדול ברוך אתה אדוני מלך מהולל בתשבחו. Page 90. אשרי יושבי ביתך עוד יללוך סלה, אשרי עם שכך לו, אשרי עם שכך אלוהי, אלא לדוד ארום ממך אלוהי המלך, וברך שמך לעולם ועד. בכל יום עבדיך, ונדע שמך לעולם ועד. גדול אדוני ומהולל מאוד, ולגדולתו אין חקר. דור מדור יישמע מעשיך, ורבותיך יגידו. הדר כבוד הודיך, ודברי נפלותיך שיחה. עזוז נורתך יאמרו, וגבולתך חסד פרנה. זכר הטובך יביאו, וצדקתך ירננו. ענון להכון אדוני, אלך לחיים וגדול חסד. טוב אדוני לכל, ורחמיו על כל מעשיו. ברוך אדוני כל מעשיך, וחסדיך יברכוך. כבוד מלכותך יאמרו, וגבורתך ידברו. להודיע לאדם גבורותיו, וכל אדם מלכותו. מלכותך מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. שמח אדוני לכל הנופלים, וזוכס לכל הכפופים. הנה כל אליך יסברו, ואתה נותן להם את אוכלם בעיתון. פותח את ידיך, ומצדיע לכל הרצון. צדיק אדוני בכל דרכיו, וחסיד בכל מעשיו. קרוב אדוני לכל קוראיו, ולכל אשר יקראו בהם. ואת צאן יריעיו יעשה, ואת שבתם ישמע ויושיעם. שומר אדוני את כל רוח, ואת כל הנפשעים ישמיע. תהילת אדוני ידבר פי, יברך כל הבשר, שם קודשו לעולם ועד. ואנחנו
וחיירי אך בידינו, פירושו כשרי שמיים וראינו כלות כאיילות, אין אנחנו מספיקים לכלנו ולאבותינו, ולברך את שמך לאחת מאלף אלפים, ברי ברבות פעמים טובות שעשית עם אבותינו. Au milieu de la page 100. האל בתעצומות עוזיך, הגדול ברבות שמך, הגיבור לנצח והנורא בנורותיך, המלך היושב על כיסא לעם ונישא, שוכן עד מרום וקדוש שמו, וחפור נוסקים באדוני, לישרים אבתיך, לפי ישרים תתרומם, ולנצחים תתברך, ולשון חסדים תתקדש, ובקרב חידושים תתעלה. השתבח לשמך מלכנו, האל המלך הגדול והקדוש, בשמיים ובארץ, כי לך נלמד לאבותינו, שיר ושבחה לאל ותשמח, עוז וממשלה נצח גבורה, תהילה ותפארת, קדושה ומלכות, ברכות ואבות מעתה ועד עולם. ברוך אתה אדוני, אל מלך גדול ותשבעות, אל העולמות הגדול והנפלאות, הבורא בשיר חימה, דרך חיי העולמים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר ובורא כושר עושה שלום ובורא את הכל, הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו אין קדוש כאדוני. הכל יחונך בסדר הכל, האל הפותח בכל יום דלתות, שערי מזרח. ובקח חלוני רקיע, מוציא חמה ממקומה ובנה ממכון שפתה, ומאיר העולם כולו יושביו, שברא בגדל רחמים. המאיר לארץ ולנרימה לאה ברחמים, ובצום חדש בכל יום תמיד מעשה בראשית. המלך אדוני יעקב יעש, המשובע ומפורח המתנשא, ממות עולם. אל עולם ברחמך רבים, רחם עלינו. אדוננו שום משגבנו, מגן אישנו, משגב בעדנו. אין כרכך ואין זולתך, אפס בלתך ומי דום אליו. אין כרכך ואלוהינו בעולם הזה וזולתך מלכנו, לחיי העולם הבא. אפס בלתך גואלנו לאות המשיח, ונמלכה מושיענו לתחיית המתים. אל אדוני כל המעשים, ברוך ומבורך לפי כל נשמה, עוד לא יטוב
וחיות הקודש, ונדר בכבוד, המרכבה, זכות ומישור, לפני חיסור, חסד ורחמים, לפני כבודו, טובים מאוד, שברא אלוהינו, יצרם בדעת, בבינה ובהשכל, כוח וגבורה, נתן להם, להיות מושלים בקרב תבל, מלאים זיו ומפיקים נוגה, נאי זלבם בכל העולם, שמחים בצאתם, וששים לאורם, עושים בהמה, רצון קונם, בכבוד נותנים לשמור, צהלה ורינה לזכר מלכותו, קרא לשמש ויזרעו, צדיקים צורת הלבנה, שבה נותנים לו כל צבע מרון, תפארת וגדולה, שרפים ואופנים, שרפים ואופנים, וחיות הקודש, שרפים ואופנים, וחיות לאל אשר שבת מכל המעשים בהם השביתה לה ושב על כיסא כבודו, תפארת נתן למנוחה ונקרא ליום השבת, זה שבר של היום השביעי שבו שבתם מכל מלאכתו, ויום השביעי משבח ואומר מזמור של יום השבת, טוב להודות לאדוני, לפיכך יפארו ויברכו לאל כל יצוריו, שבח יקר וגדולה, יתנו לאל מלך יוצר כל המנחין מנוחה לעמו ישראל ביושתו ביום שבת קודש, שמך אדוני אלוהינו יתקדש, וזרעך מלכנו יתפאר, בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת, תתברך מושנו על שבח מעשה ידיך, ועל מאורי אור שעשית יברוך הסלע, תתברך צורנו מלכנו וגדולנו בורי קדושים, ישתבר שמך על מלכנו, יוצא משרתים והשם שתף כולם אמרו ומעולם, קדושם כולם כאחד עונים ואומרים ביראה, קדוש, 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 אדוני צבאות בכל הארץ כבודו. והאופנים וחיות הקודש ברעש גדול מן הסמלים הצורפים, לעומתם משבחים ואומרים, ברוך כבוד אדוני ממקומו. ולברור נעימות יתנו. יאמרו ותשבחות ישקיעו, כי הוא לבדו פועל גבורה.
מצמיח ישועות בורא רפואות נורא תהילות אדון הנפלאות אדון הנפלאות המחדש בטובו בכל יום תמיד ורשת כאמור לעושה אורים גדולים כי לעולם חסדו כי לעולם חסדו אור חדש עד ציון תאיר ונזכחו לנו מאר עליהו ברוך אתה אדוני יוצר המאורות אהבה רבה אהבתנו אדוני אלוהינו חמלה גדולה ותרחמת עלינו אבינו מלכנו בעבור אבותינו שבטחו בך ותלמדם חוקי חיים כן תכוננו תלמדנו אבינו האב הרחמן המרחם רחם עלינו ותן בליבנו לאבינו להשכיל לשמוע ללמוד וללמד לשמור ולעשות גם את כל דברי תלמוד תורתך באהבה והאר עינינו בתורתך ודבק ליבנו במצוותיך ויחל לבבינו לאהבה וליראת שמך ולא נבוש עולם ועד כי בשם קודשך גדול ונורא בטחנו נגילה ונשמחה בישועתך ואבינו לשלום ארבע כנפות הארץ ותוליכנו כאן לארצנו כי אל פועל ישועתך ובחרת מכל עם ולשון וקרבתנו לשמך גדול סלה באמת להודות לך ולייחדך באהבה ברוך אתה אדוני הבוחר במו ישראל באהבה שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד ואהבת את אדוני אלוהיך בכל ואף ובכל נפשך ובכל מאודיך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ולתך בדרך ובשומרך ובקומך וקשרת מאוד על ידיך והיו לטוטפות בעיניך ורטפת על מזוזות ביתך והיה אם שמוע תשמעו אל מצוותיי אשר אנוכי מצוויתם היום לאהבה את אדוני אלוהיכם ולעובדו בכל ואפכם ובכל נפשכם ונתתים את ארצכם ביתו יורה ומלקוש ואספת דגניך ותירושך בצריך ונתתי עשר שדך לבנתך ואכלת ישמרו לכם בין משנתכם אשר אדוני נותן לכם ושמתם את דבר האלה על ואפלם על נפשכם
וקשרתם אותם לאות על ידיכם, והיו לרדפות בעיניכם, ולימדתם אותם, את בניכם לדבר בם, לשבתך בביתך ולתך בדרך, ושומרך ובקומך ורטפתם, על מזוזות ביתך ובשעריך. למען יבוא עמכם עיניכם על האדמה, אשר נשבע אדוני לאבותיכם לתת להם, כי מהשמיים על הארץ. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, ועשו להם ציצית על כנפיהם לדורותם, ונתנו על סיסי כנף פתית תוחלת, והיה לכם לציצית וריתם אותו, וזרעתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם, ולא תטעו אחרים ואפרים ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם, למען תזכרו. ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם, אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים. לחיות לכם אלוהים, אני אדוני אלוהיכם, אמת. אדוני אלוהיכם אמת, ויצאו נכון וכמשב נאמן, אמת אלוהים מלכנו צור יעקב מגנשנו, אמת שאתה הוא אדוני אלוהינו גואלנו גואל אבותינו, ואין לנו עוד אלוהים זולתך, סלע צור ישראל, קומה בעזרת ישראל, ובדרך ימך יהודה וישראל, גואלנו אדוני צבאות שמו, קדוש ישראל, ברוך אתה אדוני גל ישראל וכל העמוסים. אדוני צבאות תפתח ופיגיד את תהילתך, ברוך אתה אדוני אלוהינו אלוהי אבותינו, אלוהי אברהם אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, הגדול הגיבור והנורא, עליון גומר חסדים טובים וגומר הכל וזוכר חסדי אבות ומגן בניהם למען שמו באהבה, מלך עוזר ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני מגן אברהם. אתה גיבור לעם אדוני, מחיים נתן רב ליושיע, משיח רוח ומוריד הגשם, מחלקי חיים וחסד, מחיים איתי ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים ומציר אסורים ומקיים אמונתו לשאפה. מלחמות חבל גבות ומדרום אליו, לך פנימית ולחיים ומצביע ישועה, ונעם לך להחיות מתים. ברוך אתה אדוני מחיי המתים. מקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשני מרום, ככתוב על יד נביאך, וקרא זה
משבחים ואומרים ברוך כבוד אדוני ממקומו, ברוך כבוד אדוני ממקומו. ובדברי קודשך כתוב לאמור ימלוך אדוני לעולם, אלוהים ציון לדרמנו, הללויה. אתה קדוש ושמך קדוש וקדושים בכל יום, יהללוך סלע ברוך, אתה אדוני האל הקדוש, ישמח משה שבחודנו. שים שלום טובה וברכה ונבשרים. אלוהים רוצה שתדע יתגדל ויתקדש שמרבה. בעלמא דברה חירותי ועליון מלכותי עצמך ותדע וגרל משיחי בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן ישמי רבם ברך לעלם ולעלמי עלמא יתברך וישתבר ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקדושה ברכו לעילה מן כל ברכתה ושכתה תוש וחתה ונקמתה ונראה בעלמא ואמרו תתקבל צלותנו ואותנו לכל בית ישראל קודם אבון ישמעיה ברא ואמרו אמן יהא שלמה רבה מן שמעיה חיים ושבע וישועה ונחמה ושזבר פו אמרו להוסיפה ורפא ורווח והצלה לנו כל עם ישראל אמרו אמן ועושה שלום ממרומיו וברחמיו יעשה שלומנו ועל כל עמו ישראל ואמרו amen. Nous allons procéder à la sortie de la Torah à la page 142. Vayoye bin Soharon Vayomer Moshe Kum Adonai Veyafutzu Oyevecha Veyanoso Mesalecha Mesanecha Mitpanecha Yimitzion Tetzeto
שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד אלוהינו, גדול אדוננו, קדוש שמו. גדול אדוני ציון שמו ירדה לך אדוני הגדולה והגבורה והתפארת והנצח והעוד יכול בשמיים ובארץ לך אדוני שלושה דברים, שלושה דברים, שלושה דברים, העולם עומד. שלושה דברים, שלושה דברים, שלושה דברים, העולם עומד. לעל עבודה, לעל גמילות השדה, לעל עבודה, לעל גמילות השדה. וזאת התורה שעשה משה לפני בני ישראל, על פי אדוני ביד משה. תורת אמת נתן לנו, תורת אמת נתן לנו, תורת אמת נתן לנו, ברוך השם בחר בנו. Venez ici. Vous pouvez vous asseoir. Alors, oui, mais alors il me faut... Evelyne, venez, on va refaire comme au bon vieux temps. Shimon, Ben Moshe, Betani. Oui. Yamod Rishon Shimon Ben Moshe Betani, Lirvod At-Torah, Velirvod Shabbat, Velirvod Hamakom. Hashem Aimachem. Yevarecha Hashem. ברכו את אדוני המבורך. ברוך הנברך כלמד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. Page 154. Et pour ceux qui sont de l'autre côté, côté Zoom, eh bien c'est dans le livre du Lévitique au chapitre 4, c'est ça? Non, 8. וידבר אדוני אל משה לאמור, קח את אהרון ואת בניו איתו ואת הבגדים,
ואת הבגדים, ואת שמן המשכן, ואת פר החטאת, ואת שני האלים, ואת סל המצות, ואת כל העדה, הכאל אל פתח ואל מועד. ויעש משה כאשר ציווה אדוני אותו, ותיקהל העדה אל פתח ואל מועד. ויאמר משה אל העדה, זה הדבר אשר ציווה אדוני לעשות. ויקרב משה את אהרון ואת בניו, וירחץ אותם במים, וייתן עליו את הכתונת, ויחגור אותו באבנת, וילבש אותו את המעיל, וייתן עליו את האפוד, וירגור אותו בחשב האפוד, ויפוד לו בו. תורתנו קדושה, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen, Chazak ou Baruch, Chazak. Et Ishkoach pour la conférence à venir à Tunis. Oui, samedi, oui, semaine prochaine. Bah oui, autour de votre œuvre. Bah oui. Ben non, c'est un grand cavote qui rejaillit sur la communauté. Alors, Esther. Esther bat Eliaou. Tamod Sheni, Esther bat Eliaou. Lirvod HaTorah, Lirvod HaShabbat, Velirvod HaMakom. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך עולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. Des fois, t'as l'air. Ah bon, je sais pas les traditions. Mais non, c'est Reste que un peu debout, ça personne fait qui monte du bien. après. Reste un peu debout, ça fait וישם עליו את החושן, וייתן אל החושן את האורים ואת האטומים, וישם את המצנפת על ראשו, וישם על המצנפת אל מול פניו את ציץ הזהב נזר הקודש, כאשר ציווה אדוני את משה. ויקח משה את שמן המשחה, וימשח את המשכן ואת כל אשר בו, ויקדש אותם, ויעש ממנו על המזבח 7 פעמים, וימשך את המזבח ואת כל חיליו ואת הקיר ואת קנו לקדשם, ויצוק משמן המשחה על ראש אהרון, וימשך אותו לקדשו. ויקרב משה את בני אהרון, וילבישם
Kutanot vayachgor otam avnet vayachavosh elaim migbaot kaasher tziva Adonai et Moshe. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. Eski uvrocha. Alors voilà, je vous annonce par avance que c'est l'une des dernières fois que notre ami Engel monte à la Torah. C'est le lot de tous les rabbins. Ensuite, c'est rare, c'est rarissime qu'on soit appelé à la Torah. Donc, moi, je pense vraiment, hein, je fais la prédiction qu'il y aura encore une dizaine de fois dans ton existence, mais pas beaucoup plus. Donc, il faut savourer chaque alia maintenant. Très rare ensuite. Donc, vous prenez l'hébraïque. Abigail, bat Esther ben Nachman. Tamod shlishi. Abigail bat Esther ben Nachman. Lirvod à Torah, velirvod à Shabbat, velirvod à Makom. Je me demande s'il faut pas, parce que vous savez, quand un rabbin monte à la Torah, il faut se lever. Ce qui n'est pas fait. Voilà, donc vous vous êtes levé, vous pouvez vous rasseoir. Mais juste pour faire un peu de kavod, il y a deux types de personnes devant qui on se lève. Les rabbins, qui incarnent la sagesse, ça se voit, hein, regardez. Vous voyez un peu, vous voyez l'incarnation de la sagesse. Et puis Mipne Sevatakum, c'est devant aussi des personnes d'un grand âge, mais on n'en a pas, dans la communauté, on n'en a pas des personnes d'un grand âge. On se lève 2 fois. Ah, c'est ça, merci. Allez, redescends. C'est là. Baruch et Adonai mevorach. Baruch Adonai mevorach olam vaed. Baruch Adonai mevorach olam vaed. Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam asher barar banu mikol ha'amim venatan lanu et torato. Baruch ata Adonai noten haTorah. Amen. Vayagesh et parachatad. ויסמוך אהרון ובניו את ידיהם על ראש פרחות החטאת וישרוד ויקח משה את הדם ויתן על קרנות המזבח סביב באצבעו ויחטט את המזבח ואת הדם יצק אל יסוד המזבח ויקדשהו לכפר עליו ויקח את כל החלב אשר על הקרב ואת יותכת הכבוד ואת שתי הקלית ואת הכליות ואת חלביהן ויקטר משה המזבחה ואת הפר ואת אורו ואת בשרו ואת פרשו שרף באש מחוץ למחנה כאשר ציווה אדוני את משה. ויקרב את אל העולה וישמחו אהרון ובניו את ידיהם על ראש העיל. Pas m'écouter. On n'aura pas trop après. Il reste 3 versets. Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu torat emet v'chaye olam nata betochenu. Baruch ata Adonai noten haTorah. Merci. Un plaisir.
Yamod Revi Yitzhak ben Rémier. Lirvod HaTorah, Velirvod HaShabbat, Velirvod HaMakom. Baruch Nevrach Olam Vaed. ברוך אדוני אלוהים מלך העולם, אשר בעדנו מכל העמים, ונתננו את תורתו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. וישחט ויזרוק משה את הדם על המזבח סביב את העיל, ואת העיל ניתח לנעתריו, ויקטר משה את הראש ואת הנתחים ואת הפדר ואת הקרב ואת הקרעים רחץ במים, ויקטר משה את כל העיל המזבחה עולה ייעול ריח ניחוח ישעו לאדוני כאשר ציווה אדוני את משה. ברוך אדוני אלוהים מלך העולם, אשר נתננו תורת אמת וחיי עולם נתן לתורנו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. Je vous invite à bien vouloir vous lever. Nous allons dire un Kaddish pour honorer la mémoire de notre ami Lucien Mimouni. Nous sommes dans le dernier Shabbat des Shloshim et pour honorer la mémoire de notre ami Denis Teboul que nous avons accompagné cette semaine. Yitgadal v'yitkadash Shemei Rabba. Amen. Be'alma divra chiruté ve'amir malchuté ve'atzma pour kanev v'ikarev meshiché. Amen. Bechayechon uvyomechon uvchadechol bet Israël bagala uvizman kari ve'imru. Amen. Amen. Yeshmei Rabam barach le'alam u'l'almei almaya yitbarar v'yishtabbar v'yitpa'a v'yitromam v'yitnaseh v'yitadar v'yit'aleh v'yitalal. Shmei dekudsha berichu. Le'ela minkol bichata v'shirata tush bechata v'nechemata damiran be'alma ve'imru. Amen. Ye'esh lama rabba min shmaya chaim v'savayshua nechama v'shezava ufua gula uslicha v'rapara v'revach v'atzala lanu ulchol amo Israël ve'imru. Amen. Amen. Oseh shalom imromav uvrachamav yaseh shalom aleinu v'al kol amo Israël ve'imru. Amen. Amen. Ben, on reste debout parce que on va se saisir du Sefer Torah. C'est court, hein. Aujourd'hui, il se trouve que le deuxième tiers qu'on lit est court et il se trouve que Jérémie qu'on va entendre dans un instant, enfin c'est Gérard qu'on va entendre mais qui va lire la paracha Jérémie, est très courte également. Vezot haTorah asher samo shelifnei bnei Israël al pi Adonai beyad. Vous pouvez vous asseoir, nous allons écouter la traduction française de la paracha. Ah, c'est moi? Non. Oui, oui, c'est ça. Non, non, mais moi je vais. L'Éternel parla à Moïse en ces termes. Va prendre Aaron et ses fils avec lui. Prends aussi les vêtements et l'huile d'onction, ainsi que le taureau expiatoire, les 2 béliers et la corbeille d'Azim. Assemble aussi toute la communauté à l'entrée de la tente d'assignation. Moïse se conforma à ce que l'Éternel lui avait ordonné, et la communauté s'assembla à l'entrée de la tente d'assignation. Et Moïse dit à la communauté, « Voici le cérémonial que l'Éternel a ordonné d'accomplir. » Alors Moïse fit approcher Aaron et ses fils et les lava avec de l'eau. Il lui passa la tunique, le ceigni de l'écharpe, le revêtit de la robe, mit l'éphod par-dessus et l'entoura de la ceinture de l'éphod au moyen de laquelle il fixa l'éphod autour de lui. Il posa sur lui le pectoral et ajouta au pectoral les Urim et les Tumim. Il mit la tiare sur sa tête et fixa sur la tiare, du côté de la face,
la plaque d'or, le saint diadème, comme l'Éternel l'avait enjoint à Moïse. Puis Moïse prit l'huile d'onction, en oignit le tabernacle et tout son contenu, et les consacra ainsi, en aspergeant 7 fois l'autel, oignit ensuite l'autel et tous ses ustensiles, la cuve et son support pour les consacrer. Et il versa de cette huile d'onction sur la tête d'Aaron, et il l'oignit pour le consacrer. Puis Moïse fit approcher les fils d'Aaron, les revêtit de tuniques, les ceignit d'écharpes, et les coiffa de turbans comme l'Éternel l'avait enjoint à Moïse. Alors il fit avancer le taureau expiatoire sur la tête duquel Aaron et ses fils appuyèrent leurs mains. L'ayant égorgé, Moïse recueillit le sang, en appliqua avec le doigt sur les cornes de l'autel tout autour, et purifia ainsi l'autel. Puis il fit couler le sang dans le réceptacle de l'autel, qu'il consacra ainsi à la propitiation. Et il prit toute la graisse des intestins, la membrane du foie, les 2 rognons avec leur graisse, et les fit fumer sur l'autel. Pour le taureau même, sa peau, sa chair et sa fiente, il les consuma par le feu hors du camp, comme l'Éternel l'avait prescrit à Moïse. Puis il fit approcher le bélier destiné à l'Holocauste. Aaron et ses fils appuyèrent leurs mains sur la tête de ce bélier. Après l'avoir égorgé, Moïse arrosa de son sang le tour de l'autel, dépeça le bélier par quartier et réduisit en fumée la tête, les membres et la graisse. Les intestins et les jambes, il les lava dans l'eau et fit fumer tout le bélier sur l'autel. Ce fut un holocauste d'odeur agréable, une combustion en l'honneur de l'Éternel. Ce fut selon ce que l'Éternel avait prescrit à Moïse. Merci beaucoup. J'ajouterai 2 petites choses, si vous me permettez, cher Gérard. C'est que, non, parce qu'on a un tout petit peu de temps quand même. 2 petites choses. C'est la première, c'est que ça va être comme ça pendant tout le livre du Lévitique. Enfin, on a la petite parenthèse de Shabbat prochain avec Shmini quand même, où on est sur les règles de cache-route, donc on est un petit peu moins dans le cœur des sacrifices. Mais j'insiste beaucoup sur l'usage du mot holocauste, dont vous voyez ici dans la traduction française que lorsque c'est utilisé constamment pour dire que l'Holocauste est un sacrifice dont l'odeur qui en émane est agréable à Dieu. Et vous comprendrez que lorsque on doit à Claude Lanzmann et un peu plus tard à Serge Percel d'avoir fait en sorte que le mot Shoah, je suis désolé d'en parler un Shabbat, mais que le mot Shoah s'impose sur celui d'Holocauste. Pour qu'il n'y ait pas précisément cette confusion qui serait juste insupportable d'imaginer même un instant que même un des 6 millions des nôtres ait pu faire office de sacrifice, enfin qui encore dont l'odeur aurait été agréable à Dieu, enfin tout c'est insupportable. Donc ce mot-là a été banni, même si les anglo-saxons l'ont conservé, voilà. Et donc maintenant, nous arrivons sur la Haftara de Jérémie, dont notre ami, le docteur Gérard Haddad, va nous dire un petit mot, j'en suis convaincu, avant d'avoir la gentillesse de le chanter, selon le rite de la goulette. Approximatif. La boulette ou le rite? La boulette ou la hafsia, j'hésite. C'est à la page 355. 355. Oui, 355. C'est ça. J'ai vu qu'il y a un passage pour les Chabad. Bon. D'accord. Donc c'est un texte assez épouvantable. Si vous lirez la traduction, quand même. Lisez la traduction, vous verrez qui semble prendre le contraire de ce que nous venons de lire dans la paracha, puisqu'il est dit que qu'est-ce que j'en ai à faire de vos sacrifices? On avait dit ça déjà aussi à Kippour dans le texte d'Isaïe. C'est ce qui va donner d'ailleurs probablement à Maïmonide cette idée que les sacrifices, au fond, Dieu n'en a rien, il n'en voulait pas. C'est le peuple qui a exigé faire un compromis avec les cultes païens. Et donc, alors
j'attire aussi votre... Il y a deux choses ici amusantes, enfin amusantes. Vous savez, le mot Géhen, qui veut dire l'enfer. En fait, on le voit, il apparaît dans ce texte sous le nom de Gan Ibn Inom. Gan Inom, ça veut dire le jardin d'un monsieur qui s'appelait Inom, dans lequel avait lieu le culte à Moloch, à Baal. Soi-disant, on sacrifiait les enfants par le feu. Maïmonide là-dessus n'est pas d'accord, il avait bien raison, et il disait en fait non, c'était un rite qui consistait à faire courir les enfants dans le feu, mais pas à les tuer. Et d'ailleurs, c'est les Romains qui ont raconté cette histoire, que les Phéniciens, les Puniques, les Carthaginois, dont je viens, tuaient leurs enfants. Et M. Gustave Flaubert en a fait un livre très joli qui s'appelle Salammbô. En fait, on n'a jamais trouvé dans les tophètes de Carthage trace d'un ossement brûlé. C'est les Romains, déjà à l'époque, il y avait la propagande romaine qui racontait qu'on brûlait les enfants. J'attire enfin votre attention sur les 4 derniers ou les 3 derniers versets qu'on rajoute et qui sont très importants et qui sont très beaux. Je me rappelle que mon maître Lebovitz les citait constamment, que le riche ne s'enrichit pas ne s'enorgueillit pas de sa richesse, et que le savant ne s'enorgueillit pas de son savoir, et que le puissant, nous avons des pitres comme ça qui occupent cette fonction, ne s'enorgueillissent pas de leur fonction. Mais que la seule fierté qu'on peut avoir, c'est le service divin. Donc voilà, les bénédictions, lisez la traduction s'il vous plaît, vous allez voir, c'est rude. Alors les bénédictions de précèdent, page 148 dans le Sino. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bahar בלווים טובים ורסה בדבריהם הנאמרים באמת ברוך אתה אדוני הבוחר בתורה ומשה עבדו ובישראל עמו ובנביאי האמת והצדק. On y voit mieux. Ouais. C'est après. Ouais, je sais. Ouais, c'est juste là. C'est celle d'avant. כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל עולותיכם ספו על זבחיכם ויאכלו בשר כי לא דיברתי את אבותיכם ולא ציוויתם ביום הוציאו אותם מארץ מצרים על דברי עולה וזבח כי אם את הדבר הזה ציוויתי אותם לאמור שמעו בקולי והייתי לכם לאלוהים ואתם תהיו לי לעם והלכתם בכל הדרך אשר אצווה אתכם למען ייטב לכם ולא שמעו ולא הטו את אוזנם וילכו במועצות בשרירות ליבה מרה ויהיו לאחור ולא לפנים למן היום אשר יצאו אבותיכם מארץ מצרים עד היום הזה ואשלח עליכם את כל עבדיי הנביאים יום השכם ושלח ולא שמעו אליי ולא הטו את אוזנם ויקשו את עורפם ארעהו מאבותם ודיברת עליהם את כל הדברים האלה ולא ישמעו אליך וקראתי עליהם ולא יענוך ואמרת עליהם זה הגוי אשר לא שמעו בקול אדוני אלוהיו ולא לקחו מוסר עבדה האמונה ונכרתה מפיהם גזי נזרך והשליחי ושהי על שפעים קינה כי מאס אדוני ויטוש את דור עברתו כי עשו בני יהודה רע בעיני נאום אדוני שמו שקוציהם בבית אשר נקרא שמי עליו לטמאו
ובנוהו במות התופת, אשר ביגם בן הינום, לשרוף את בניהם ואת בנותיהם באש, אשר לא ציוויתי ולא עלתה על ליבי. לכן הנה ימים באים נאום אדוני, ולא יאמר עוד התופת וגה בן הינום, כי אם גה הרגע וקברו בתופת מאין מקום. והייתה נבלת העם הזה למחל לעוף השמיים ובהמת הארץ, ואין מחריד. וישבתי מערי יהודה ומחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כי לחורבה תהיה הארץ. בעת ההיא נאום אדוני, יוציאו את עצמות מלכי יהודה ואת עצמות שריו ואת עצמות הכהנים ואת עצמות הנביאים ואת עצמות יושבי ירושלים מקבריהם, ושטחום לשמש ולירח ולכל צבא השמיים אשר אהבום ואשר עבדום ואשר הלכו אחריהם ואשר דרשום ואשר השתחוו להם לא יאספו ולא יקברו לדומם על פני האדמה יהיו. ונבחר מוות מחיים לכל השארית הנשארים מן המשפחה הרעה הזאת בכל המקומות הנשארים אשר הדחתים שם נאום אדוני צבאות. כה אמר אדוני, אל תתעלל חכם בחוכמתו, ואל תתהלל הגיבור בגבורתו, ואל תתהלל העשיר בעשרו, כי אם בזאת יתהלל המתהלל, עשך לא ידוע אותי, כי אני אדוני עושה חסד, משפט וצדקה בארץ, כי באלה חפצתי נאום אדוני גואלנו. אדוני צבאות שמו קדוש ישראל, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם צור כל העולמים. נאמן אתה הוא אדוני אלוהינו ונאמנים דבריך. ברוך אתה אדוני האל הנאמן בכל דבריו. רחם על ציון כי בית חיינו, ולעל ובית נפש תושיע במהרה בימינו. ברוך אתה אדוני משמח ציון באבניה. שמחנו אדוני אלוהינו באליהו הנביא עבדיך ובמלכות בית דוד משיחך, כי בשם קודשך נשבעת לו שאלוהיך בן יראו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מגן דוד על התורה ועל העבודה ועל הנביאים. ועל יום השבת הזה אנחנו מודים לך ומברכים אותך. יתברך שמך בפי כל חי תמיד לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Un petit mot sur le réach nihoua, un parfum agréable aussi. Ces derniers temps, je me suis versé dans l'étude d'un auteur qui n'est pas juif, qui est chrétien, qui s'appelle René Girard. René Girard parle des sacrifices et il dit c'est une stupidité de dire un parfum agréable au Seigneur. On a projeté ça sur lui. En vérité, c'est les hommes qui, pour éponger leur violence, font des sacrifices et ils disent que c'est Dieu qui a voulu ça. Et le prophète Jérémie dit exactement la même chose. Dieu n'a rien à faire avec les sacrifices. Hein? Il y en a plus, c'est vrai. Il y en a plus, mais il y en a qui veulent les restaurer. Ouais. Qui est un peu comme ça, psychiatrique. C'est des futurs clients. Comment? Ils sont nombreux, voilà. Je rappelle que ce qui est dit depuis la Teva n'engage que la personne qui le dit, hein, naturellement. Je dis, ce qui est dit depuis la Teva n'engage que la personne qui le dit. Ah, bien sûr. Oui. Ensuite, on va dire c'est la ligne de la JT. Si vous voulez bien vous lever. Collection, là. Mishéberach, Avotenu, Abraham, Yitzhak, Yaakov, Uivarer et Kol, Hakkahal, Hakadosh Azim, Kol Kehilot HaKodesh,
Akadosh Baruch Hu Yishalem Sraram Yasirmem Kol Machala Ve'irpa Lechol Guf Amislach Lechol Avonam Ve'ishlar Bracha Vatzlacha Bechol Maase Yudeem Imkol Yisrael Acheem Venomar. Amen. Amen. Seigneur, tu es le guérisseur infaillible, tu détiens le remède qui peut soigner toutes les blessures et consoler ceux qui ont le cœur brisé. Apporte une pleine consolation, une pleine guérison à tous les malades. Exauce les prières que nous t'adressons en leur faveur, tout particulièrement Roger Aaron Bellassen. Car tu es l'Éternel protecteur et miséricordieux qui seul peut sauver ceux qui souffrent. Père miséricordieux et compassion de ceux qui sont en deuil parmi nous, dans ta grande bonté, apporte-leur la consolation que donne le ferme espoir d'être réunis pour la vie éternelle aux êtres chers qu'ils ont perdus. Donne-leur la foi et le courage d'accepter l'épreuve que tu leur envoies afin qu'ils fassent de ta volonté leur volonté. Dieu éternel, maître de l'univers qui siège dans les hauteurs, abaisse ton regard vers les profondeurs des cieux et de la terre. Tu as dans ta main la force et la puissance qui permettent d'élever et d'affermir toutes choses au monde. Bénisse et protège la République française et le peuple français. Amen. Que la France vive heureuse et prospère, qu'elle soit forte et grande par l'union et la concorde, qu'elle jouisse d'une paix durable et conserve son esprit de noblesse parmi les nations. Seigneur Amen. Dieu de nos ancêtres, toi qui as permis l'accomplissement des promesses prophétiques, nous te rendons grâce et nous te bénissons pour la restauration de l'État d'Israël. Que la fraternité et la concorde règnent parmi tous ses habitants, établis au Dieu de paix, la paix définitive entre Israël et tous les États voisins. Puisse les dispersés de ton peuple être rassemblés sur ta montagne sainte et bâtir en ton nom le temple messianique qu'on appellera la maison de prière pour toutes les nations. Nous te rendons grâce tout particulièrement d'avoir permis à nos frères longtemps retenus dans différents pays de rejoindre la terre de nos ancêtres. Permets à l'État d'Israël de les aider spirituellement et matériellement. Inspire à chacun d'entre nous la générosité et le sens du devoir vis-à-vis de nos frères d'Israël qui défendent le nom et l'honneur de ton peuple. Accueille favorablement nos vœux, que les paroles de nos lèvres et les sentiments de notre cœur trouvent grâce devant toi, Éternel, notre Créateur et notre Libérateur. Amen. Amen. Bénédiction du nouveau mois, ce sera Shabbat prochain. Nous sommes à la page 156. Odo alerez v'shamayim vayarem keren le'amo te'ila lechol chasidav livnei Israel am kerovo. Alléluia, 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 Alléluia. Il est carton, natati la terre, de Racheada Noam, Dechol Netivote Shalom. Elecha v'nashuva, Chadesh Yameinu Kekedem. À la page 158. Alléluia le Shebeach l'Adon Hakol שלא עשנו כרצות ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם וגורלנו ככל עמונם, ואנחנו גויים ומשתעלים ומודים מלכי העמים הקדוש ברוך הוא. שהוא נותן שמשת הארץ ומשה וגדרו בשמים, מעלו שכינתו זו וגבי מרומים, הוא אלוהינו אין עוד אחר.
אמת מלכנו וחסד ותורתו בתורתו וידעת היום ושוטר רבך כי אדוני אלוהים בשמיים מעל והארץ מתחת ידו נאמר והיה להם כל הארץ ביום ההוא אדוני אחד ושמו אחד. Dieu, notre Père Céleste, toi qui disposes de la vie et de la mort, toi qui nous révèles selon comme Dieu d'amour et de miséricorde, donne aux âmes de tes serviteurs la lumière et la paix, et dans cette vie terrestre le vrai réconfort aux malheureux que l'épreuve a frappé, auxquels nous adressons le vœu traditionnel Hamakom, Yonachem, Etrem, Betor, Shorav, Letzion, Yerushalayim. En filiale soumission à ta volonté, dans l'attente confiante de la vie à venir, nous rappelons devant toi la mémoire des êtres chers qui nous ont quittés, tout particulièrement la mémoire de Denise Teboul, Lucien Mimouni, Guy Lothaire, Daniel Weisman, Roger Lévy, Chaim Chai Ben Myriam Benamou, Edna Bat Gisèle, le rabbin Daniel Fari. Et nous glorifions par la prière du Kaddish ton saint nom, Yid Gadal Vekadash Shomer Rabba. Be'alma Livra, Pirouté, Vamia Malchut, Vetzma, Pokane Vikarev, Vesheche, Bechayechon, Uviomechon, Ufadechol, Bet Israël, Baragala, Uvizman, Karim, Vimrou, Amen, Yeshme, Rabam Barach, Yalam, Lelme, Almayel, Barar, Vishtabach, Vitpa'ar, Vitromam, Vitnase, Vitadar, Vitale, Vitalal, Shme, Nikutcha, Berechu. Ve'ela min kol bichatav, shirata, tush bechatav, nechimata damiram, alma vimru, amen. Ye'esh lama rabba min shmaya b'chaim alenu v'alkol Israël vimru, amen. Ose shalom vimroma, ou ya'ase shalom alenu v'alkol Israël vimru, amen. Amen. Vous pouvez vous asseoir, nous allons chanter le En Keloenu avant de dire dans la pièce d'à côté le Kiddush, le Motzi, et de nous régaler autour de la Séouda, n'est-ce pas? Voilà. Donc nous sommes à page 164. Je vous rappelle que cette semaine, il y a plusieurs événements organisés par GEM. Il y a notamment The Kitchen toute la semaine. Vous avez ça sur le site. Vous verrez tous les événements. Et puis, je vous rappelle aussi la collecte que nous faisons pour les réfugiés d'Ukraine le dimanche 27. Vous aurez toutes les modalités qui vont vous parvenir. Et puis, donc également, puisque j'ai appris ça incidemment, le 1er avril, mais c'est très sérieux, un repas shabbatique ici même où nous accueillons nos amis de Surmelin qui viennent nous rejoindre pour l'office et pour le repas communautaire. Donc réservez votre vendredi soir 1er avril pour un repas communautaire des deux communautés ici même. Page 164. En Keloenu, en Kadonenu, en Kemalkenu, en Kemoshienu, Mikeloenu, Mikadonenu, Mikemalkenu, Mikemoshienu, Nodeloenu, Nodeladonenu, Nodelemalkenu, Nodelemoshienu, Baruch Eloenu, Baruch Adonenu, Baruch Malkenu, Baruch Moshienu, Atahu Eloenu, Atahu Adonenu, Atahu Malkenu, Atahu Moshienu. Shabbat Shalom.